במוצאי שבת שמחנו לשמוע מצד אחד את הנס המופלא שהיה בליל שבת. שלושה ניסים, זה מצד אחד מכונית תופת התפוצצה בדרך, מצד שני מכונית תופת אחרת חדרה ליישוב והתנגש בסייר ועצר אותה והציל רבים משפיכות דמים. ודבר שלישי, שזה מעבדת טרור בחברון התפוצצה על מפעיליה. זה טוב להודות להשם, אתה ממש מרגיש שאתה לא יכול לא לשיר שיר הלל להשם. מצד שני אתה שומע על החטופים שמצאו אותם הרוגים, שנרצחו על ידי חיות אדם בעזה. הלב שלך נשרף, ממש הלב נשרף. ואני כל הלילה לא יכולתי לישון. מצד אחד אתה רוצה להודות להשם הודעה שאין כדוגמתה. מצד שני הלב שלך כואב על כל האחים שלך שנרצחו ושאתה יודע שהערבים רוצים לרצוח אותם. זה ממש, אנחנו חייבים לזעוק אל השם יתברך וגם לפעול בכל הכוח נגד האנשים האלה שעל עמך ירים וסוד והתייצו על צפוניך. הם לא מבינים. אני רוצה לפנות לערבים בעצמם. אתם לא ראיתם מה קרה במוצאי שבת? לא ראיתם שהקדוש ברוך הוא מתערב במציאות, נוגע במציאות? אתם לא רואים? אתם לא רואים שהוא עצר אתכם בכל דרך אפשרית? מה אתם חושבים ללחם בו ולנצח? אתם לא מבינים שזאת גאווה נוראה? אתם, בני אדם, תלחמו באלוקים ותנצחו? הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד, הוא כתב בתורה הקדושה, הוא אמר על ידי כל הנביאים שלו, שייתן את ארץ ישראל לעם ישראל, שישמור עלינו. מה אתם חושבים, שתאכלו עליו? אלוקים ינקום נקמה גדולה בכל מי שמרים יד על הבנים שלו.